היי, היום נדבר על רציפות של פונקציות ואי רציפות של פונקציות. קודם כל, מבחינה אינטואיטיבית, רציפות היא כמו משיכת קולמוס, פונקציה שהיא רצופה בלי שיהיה לה אף קפיצה. עכשיו, כמו שראינו ברעיונות קודמים של גבול הפונקציה, יש לנו איזשהו רעיון אינטואיטיבי ואנחנו רוצים הגדרה מתמטית ברורה. אז ההגדרה של רציפות נשענת על ההגדרות הקודמות שלמדנו, שזה גבול פונקציה, וההגדרה של רציפות היא קודם כל נקודתית, כלומר הגדרה f נקראת רציפה בנקודה x0, אוקיי? זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו משתמשים במושג פונקציה רציפה כאשר הכוונה היא רציפה בכל נקודה ונקודה. ההגדרה היא נקודתית. f נקראת רציפה בנקודה x0 אם היא מגיעה לאן שהיא מתקרבת. כלומר, אם הגבול כש-x שואף ל-x0 של f של x הוא f של x0, אזי הפונקציה רציפה. זאת אומרת, אם אני בפונקציה מתקרב לאיזשהו גבול בנקודה x0 וב-x0 עצמו אני מקבל בדיוק את הגבול הזה, אז אנחנו אומרים שהפונקציה רציפה בנקודה הזאת. בואו נראה איזושהי דוגמה שכבר דיברנו עליה. הפונקציה הזו f של x שווה ל-x בריבוע כאשר x רציונלי ו-0 כאשר x אינו רציונלי. אוקיי, זו הפונקציה שנשתמש בה כדוגמה. כמו שראינו בשיעור הקודם, הגבול של הפונקציה הזו הוא 0 בנקודה 0 כאשר x שואף ל-0, 0, ובכל נקודה אחרת אין לה גבול. כאשר x שואף ל-a ששונה מ-0, לפונקציה אין גבול. אז מיידית בכל נקודה פרט ל-0 הפונקציה לא רציפה. למה? אין לה גבול, בפרט לא יכולה להתקיים המשוואה שהגבול בנקודה שווה למשהו כי הגבול בכלל לא קיים. אנחנו תכף נדבר על מיון סוגי אי רציפויות ומה זה אומר, שלא קיים גבול שכזה. אבל בואו נסתכל על נקודה 0. מה הגבול כש-x שואף ל-0? הוא 0. מה הערך של הפונקציה בנקודה 0? 0. אוקיי, אם כך הגבול של הפונקציה בנקודה שווה בדיוק לערך שלה בנקודה, ולכן הפונקציה הזו רציפה בנקודה 0. אוקיי, והיא לא רציפה באף נקודה אחרת. למה אני נותן את הדוגמה הזו? כי זו דווקא הדוגמה הכי פחות אינטואיטיבית לרציפות. כי הרי אם אמרנו שאנחנו רוצים להגדיר רציפות בתור איזושהי משיכת קולמוס, פה אנחנו רואים שזה לא המצב. לא ניתן לצייר את הפונקציה הזו בלי להרים את היד, אלא היא מחולקת לנקודות על האפס ונקודות מעל האפס. אבל זה בגלל שהפונקציה רציפה רק בנקודה 0, ולא על קבוצה של נקודות. אם הפונקציה הייתה רציפה על קטע, אז היא כן הייתה נראית כמו משיכת קולמוס. בואו נראה כמה דוגמאות לעניין. אז ככה, קודם כל פולינום הינו פונקציה רציפה. בואו נראה למה. אז מהו פולינום? פולינום הוא מהצורה f של x שווה ל-a(n)x ב-n ועוד a1x ועוד a0. עכשיו אמרתי שכל פולינום אינו פונקציה רציפה, אבל מקודם אמרתי שרציפות מוגדרת בנקודה. אז מה הכוונה שאני אומר כל פולינום אינו פונקציה רציפה? במובלע אני אומר שכל פולינום הוא פונקציה רציפה בכל אחת מהנקודות עליהן הוא מוגדר. פולינום כמובן מוגדר בכל מקום.
אז בגדול רוצים להוכיח כי לכל a הגבול של f של x כאשר x שואף ל-a שווה בדיוק ל-f של a. זה אומר שלכל נקודה a הפונקציה רציפה ב-a. אז בואו נראה את זה. אוקיי, נשתמש בהגדרת היינה לגבול פונקציה על מנת לפתור את התרגיל. תהי סדרה xk השואפת ל-a ושונה מ-a. אנחנו רוצים להוכיח כי f של xk שואף ל-f של a. אם זה נכון, אז הגבול של הפונקציה בנקודה a הוא בדיוק f של a. כן, זוכרים לפי ההגדרה לפי היינה, אם על כל הסדרות ששואפות ל-a הפונקציה שואפת למספר קבוע, זה כמובן קבוע, אז זה הוא הגבול בנקודה. אוקיי? אז בואו נראה מהו f של xk. אז f של xk הוא הפולינום, הוא a(n) xk בחזקת n ועוד a1 xk ועוד a0. אבל לפי אריתמטיקה של גבולות, זה בסך הכל חזקה סופית של הסדרה. אם הסדרה מתכנסת ל-a, אז החזקה הסופית תתכנס ל-a בחזקת n. אז הסיפור הזה שואף לפי אריתמטיקה של גבולות ל-a n a ב-n ועוד a1 a ועוד a0, שזה בדיוק f של a. זו הוכחה כללית לכך שכל פולינום רציף בכל נקודה. בואו נעשה תרגיל קצת יותר מתקדם, גם נשתמש אבל בהגדרת היינה. תהיינה שתי פונקציות f פסיק g כך שהגבול של f של x כאשר x שואף ל-x0 הינו y0 והגבול של g של x כאשר x שואף ל-y0 הינו l. נשאלת השאלה מה יקרה שאני ארכיב את שתי הפונקציות האלה. הוכח הפרח האם הגבול של g של f של x כאשר x שואף ל-x0 שווה ל-l. אוקיי, זו השאלה. מבחינה אינטואיטיבית יש פה איזשהו היגיון. אני אומר אוקיי, x הולך ל-x0, אז f של x מתקרב ל-y0, אבל כש-f של x מתקרב ל-y0, g של x מתקרב ל-l. אם כך יש איזשהו היגיון, אבל אנחנו נראה שיש פה חוסר מסוים שיגרום לזה להיות הפרחה. לאחר מכן נראה מהו החוסר ונסביר מהו המשפט באופן כללי לגבי הרכבה של פונקציות רציפות. מה שחסר לנו פה בעצם זו הרציפות, okay? ובואו נראה איפה הבעיה עשויה לקרות. אז אנחנו אומרים שעל g של x, okay? כאן נמצאת הבעיה, כש-x מתקרב ל-y0 היא שווה ל-l, אבל מה קורה לגבי g של y0 עצמו? אולי g של y0 הוא בכלל l פלוס 1 ששונה מ-l? זה בהחלט אפשרי. אז אם g של y0 היה l פלוס 1, אפילו אם g הייתה l קבועה בכל מקום אחר, בואו נצייר את זה, אז זו נגיד g של x, ונסמן את זה בתור x0, זה l פלוס 1, זה l, אוקיי? אז בנקודה אז בנקודה y0 g של x היא בדיוק l פלוס 1, ובכל נקודה אחרת היא קבועה l, אוקיי? עכשיו איזה f של x אני יכול לשים? את f של x אני יכול לשים שהיא תמיד קבועה y0. זה אומר שאכן f של x שואפת ל-y0 בכל נקודה, בכלל לא אכפת לי איפה. אבל מהו g של f של x?
במקרה הזה, אמנם g של x היא כמעט תמיד l, אבל רק בנקודה הספציפית y0 שלא משנה את הגבול, רק בנקודה הספציפית הזו הגובה של הפונקציה הוא l פלוס 1. אבל בגלל ש-f של x היא קבועה y0, אז g של f של x שווה כמובן ל-g של y0 שווה ל-l פלוס 1, ולכן הגבול פה לא יהיה l, זו הפרחה. אוקיי? אז מה שהיה חסר לנו בעצם במשפט הוא ש-g תהיה פונקציה רציפה. אם הגבול של g של x היה בדיוק הערך בנקודה, סימן שלא היה לנו את הקפיצה הזאת, אז לא הייתה לנו גם הבעיה, ואת זה אנחנו נוכיח עכשיו כמשפט כללי, שההרכבה של פונקציות רציפות הינה רציפה. אז משפט. תהי g רציפה בנקודה y0 ותהי f רציפה בנקודה x0 כך ש f של x0 שווה y0. אזי הפונקציה g של f של x רציפה בנקודה x0. אוקיי, פה ברגע שנתתי את הרציפות של שתי הפונקציות, אני יכול לפתור את התרגיל. אז בואו נראה ושוב נוכיח את זה באמצעות סדרות לפי היינה. אז ככה, g של x רציפה בנקודה y0, כלומר הגבול של g של x כאשר x שואף ל-y0 שווה ל-g של y0. Okay? כמו כן, f של x רציפה בנקודה x0 ומתקיים ש-f של x0 שווה ל-y0. כלומר, וגם הגבול של f של x כאשר x שואף ל-x0 שווה ל-f של x0, זו הרציפות של f, וזה שווה ל-y0 לפי הנתון הזה. עכשיו תהי איזושהי סדרה, תהי סדרה xk השואפת ל-x0. אזי לפי הרציפות של f, לפי הגדרת הגבול פה, f של xk שואף ל-y0. Okay? עכשיו את הסדרה הזו אני אשים בתוך g וישאל לאן זה שואף. כן? כי אני רוצה להסתכל על g של f של xk שזה בדיוק g על f של xk, וזה הייתי רוצה שישאף לאן? ל-g של f, אני רוצה שזה ישאף ל-g של f של x0. אוקיי? ואז זה יוכיח למעשה שהגבול של g של f של x, זה יוכיח שהגבול של g של f של x בנקודה x שואף ל-x0 הוא בדיוק g של f של x0, וזו רציפות. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להוכיח. אנחנו רוצים להוכיח ש-g של f של x רציפה בנקודה x0. אז בואו נוכיח את זה. אז יש לי את הסדרה f של xk שאני מכניס אותה לתוך g, ואני שואל האם היא בהכרח שואפת ל-g של f של x0. אוקיי, אז בואו נראה. אני יודע שאם ל-g אני מכניס איזושהי סדרה מתוך זה, אם אני מכניס ל-g איזושהי סדרה ששואפת ל-y0 אבל שונה מ-y0, היא תתכנס ל-g של y0. אז בואו נראה. אם כך, נחלק את f של xk לשתי תתי סדרות. עבור תת הסדרה כך ש-f של xk שונה מ-y0 מתקיים f של xki נקרא לה, אוקיי?
אז אני לוקח תת סדרה אחת, שהיא תת הסדרה שמקיימת f של x, k, y שונה מ-y0. אבל בגלל שהיא תת סדרה של סדרה מתכנסת, היא מתכנסת לאותו הגבול. אז f של x, k, i שואף ל-y0, שונה מ-y0, ולפי הגדרת הגבול של g, אוקיי, יש לי פה איזושהי סדרה, לא מעניין אותי שהיא עם f, אבל היא סדרה ששואפת ל-y0, ושונה מ-y0, לכן g של f של x, k, i חייב לשאוף ל-g של y0. אוקיי? עכשיו נסתכל על תת הסדרה השנייה. תת הסדרה המשלימה f של x, k, j, אוקיי? זה איזושהי תת סדרה אחרת. f של x, k, j שווה ממש ל-y0. מה g עושה לסדרה הזו? איזו סדרה של הנקודות הקבועות y0. מה g תעשה לזה? בוודאי תשלח את זה ל-g של y0. לכן g של f של x, k, j שווה ל-g של y0, ובוודאי זה קבוע g של y0, בוודאי זה שואף ל-g של y0. אז אם כך חילקנו את f של x, k לשתי תתי סדרות, אלה שממש שוות ל-y0 ואלה ששונות, והתת סדרה ששונה מ-y0, ושתיהן שואפות ל-g של y0, ולכן הגבול כולו הוא בדיוק g של y0 כמו שרצינו. מה העיקר של התרגיל הזה? העיקר הוא שהנקודות, אם אני לוקח איזושהי סדרה ששואפת ל-y0, אני עשוי לקבל גם את הנקודה y0 עצמה. ובזכות הרציפות של g, גם בנקודה y0, g של y0 שואף ל-g של y0, וגם בנקודות ששונות מ-y0, השאיפה היא ל-g של y0. אוקיי, זה פותר לנו את המצב שלנו מקודם, שהגבול באזור לא היה שווה לערך בנקודה. אוקיי, שהנקודות התקרבו רק ל-y0, אבל היו שונות ממנו, קיבלנו משהו אחר מאשר הנקודות שממש שוות ל-y0. וברגע שאנחנו מצהירים רציפות אין לנו את הבעיה, ולכן הרכבה של פונקציות רציפות היא רציפה.